הייתם בהפגנה, צעקתם, הנפתם שלטים, חסמתם כבישים, ואולי אף נעצרתם. כשצפיתם בטלוויזיה, שום דבר מזה לא סוכר. אקטיביסטית, כמה פעמים התאכזבת מהסיפור התקשורתי? מזה שבמקום סיפור על מאבק שבו לקחת חלק, ראית פרשנים מעונבים שמפרשנים לנו את המצב. כמה פעמים יצאת עם מצלמה לשטח, צילמת את האירועים, אבל התאכזבת מהתוצאה שהפקת. דמיינו את עצמכם, כתבי וידאו בשטח מצוידים בכלים ובידע הדרוש כדי לסקר את המציאות מנקודת המבט שלכם לקידום המאבק בו אתם מאמינים. דמיינו שהכתבה שאתם תצלמו ותערכו תקבל חשיפה של מאות אלפי צפיות בארץ ובעולם. אנחנו הולכים יחד להגשים לכם את החלום. התוכנית שכולם חיכו לה יוצאת לדרך, הכשרת כתבי וידאו בטלוויזיה החברתית. לומדים, מפיקים, יוצרים ומפיצים, והכל תחת גוף התקשורת העצמאי והמשמעותי ביותר בישראל. מתחילים כבר בספטמבר. פרטים והרשמה באתר הטלוויזיה החברתית.